בדרכים רבות הלכתי מחפש קור טוב ומת, לא היססתי מי לנגוס בו במעדן החטא. לא מצאנו את עצמנו, אין אותם לקחש, התרבות הזאת לא לנו. איזה כיף לנו פה בטיול, דומן עם נורית ורוני. עם נורית ורוני הירש. לא יכלתי לבקש טיול יותר מאורגן. יותר כיף מזה. אתה לקחת לנו $1 לבקבוק סודה. לבקבוק סודה. אוהבים אתכם בלוד. אני הקטן, האחרון שבעם, עומד פה נרגש ונפעם, כי אתה לב מקבלים שמדברים עם הקדוש ברוך הוא. האדם שנוהג ללכת לדבר עם השם, יתבודד, אומר השכינה שורה עליו, ולעולם השכינה לא תעזוב אותו, ושום צער ונזק לא יכול לבוא לאדם הזה. אדם שכל יום הולך ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. איזה קשר, איזה קרבה עצומה ונוראית יש לנו עם הקדוש ברוך הוא. וזה למעשה כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו זה הדיבור הפשוט עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קורא לנו, אחי ורעי. אתם אחים שלי, אתם רעים שלי, חברים שלי. אז ככה הוא רוצה שנפנה אליו, הקדוש ברוך הוא רוצה שככה נפנה אליו. דבר איתו בתמימות ופשיטות. ובעצם בזה תלויה כל הגאולה. השפל שבין כולם עומד פה נרעד ונדם, ואני הקטן האחרון שבעם, עומד פה נרגש ונפעם. כי אתה קדוש, בשמך הקדוש, קדושים כל יום, יעללו. חוויה שלא נראה לי שאני אשכח אותה אי פעם בחיים, גם מבחינה אישית. וגם מבחינה כללית עם כולם, עם הרב, איתכם, להגיד לכם קודם כל תודה רבה על היחס, על הדאגה, על הכל. זהו, לא בא לנו לחזור. רוצים להישאר פה. ונורא כיף. זה 28 שנה. לא הרגשתי שקט נפשי כמו שהרגשתי פה. אצל הבעל שם טוב, פה. פשוט בכל מיני מקומות טיילנו בעולם, והיינו בעולם, והיינו במקומות הכי אפלים שיכולים להיות, ותמיד חיפשנו איזשהו ניצוץ ואיזשהו משהו טוב, ואולי פה ואולי שם, ועוד מסיבה ועוד עניין. בשלושה-ארבעה ימים שאנחנו פה זה פשוט... כל מה שעשינו בכל החיים זה אפילו לא מתגמד באופן הכי קטן להרגשה שפה שאנחנו נמצאים. ואז היה כאילו נולדתי מחדש, נקייה מחטא ועוון, ואוכל לקיים מצוות שבת קודש והימים טובים עם בן זוגי. לא, תגידי בעלי. עם בעלי וילדינו. בעזרת השם. להיות ניזונים מקדושת הימים האלה ומהשפעתה של מצוות חלה. יהיו ילדינו ניזונים תמיד מידיו של הקדוש ברוך הוא ברוב רחמה וחסדיו וברוב אהבה, ושתתקבל מצוות חלה כאילו נתתי מעשר, כשם שאינני מקיימת מצוות חלה בכל לב, כך יתעורר רוחמה של הקדוש ברוך הוא, ושומרני מצער ומכרובים כל הימים. אמן, כן, נהיה רצון. אמן. דידה די, ידידה, ידידה, ידידה. הייתי בדיוק לפני שנה, ואני חושב שרבנו חטף אותי. הייתי חילוני, עדיין אני חושב שאני חילוני, אבל לגמרי, לא יודע כלום, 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 שום דבר, אפס, כלום. יום אחד הגעתי לשדה תעופה ורוני היה שם ואיכשהו הגענו לפה. ואז אחרי איזה חצי שעה רוני ניגש אליי כזה בעדינות, שואל אותי, אתה רוצה להתפלל? אמרתי, טוב, אני כבר פה, נו, אז נזרום. אבל לא יודע איך. אז הוא פתח לי את הסידור ותתחיל לקרוא, ואל תנסה לעקוב, אתה לא תצליח. אז קראתי ככה.
ואחרי עוד איזה חצי שעה הוא פתאום בא ואומר לי, אתה רוצה להניח תפילין? לא הנחתי אף פעם, שואלים אותי, בבר מצווה? לא יודע, לא זוכר, אולי, כנראה. אבל אני גם לא יודע, אז מישהו בא ושם לי, ופעם ראשונה עם תפילין, וגם כל הזמן שכולם שחרית, מלכה ערבית, אני מתפלל פרי סטייל. אז אני מבקש את זה ואת זה ובשביל ההוא, ותביא לי גם מזה כמו לונה פארק כזה. ובחוד אני מתפלל לזוגיות, אני גרוש, הרבה שנים הייתי לבד, איפה לא הייתי, מה לא עשיתי, שום דבר לא עבד. וכל הזמן אני מתפלל, זוגיות וילדים וזוגיות וילדים, בעבודה וזוגיות, ובאמת, הרבה שנים אני בסיפור הזה של הזוגיות, זה לא עובד. ואז אנחנו חוזרים לארץ. עכשיו, הילה ואני פה מכירים, זה סיפור מדהים. אנחנו מכירים 6 שנים, היינו ידידים. ואני יצאתי לדייטים והיא תמיד שמעה אותי, והיא יצאה לדייטים ואני שמעתי אותה. ואני התפללתי בשבילה לזוגיות פה ובשבילי לזוגיות פה. ואז יום אחד אני בערב בבית, כמה חודשים אחרי שחזרנו מאומן, ופתאום בום, רומם המסך. אמרתי, מה זה השטויות האלה, כאילו? 6 שנים אנחנו פה ביחד, חברים הכי טובים בעולם, אני מתקשר אל העובדה חייבת לבוא דחוף. זה ממש ממש דחוף. ואז הגיע ממש דחוף, ואז בעצם כמעט לא היה צריך לדבר, כי אנחנו אף פעם לא צריכים לדבר. והיה ברור שזה פתאום נהיינו זוג. ואז אמרתי דבר כזה, בעצם עכשיו הגענו, אמא שלי פה, ואמא שלה פה, והיא פה, ואתם פה, ורונית ונורית וכולם פה, אז אני נראה לי שזה הזמן הכי הכי מתאים. זה הרבה זמן להגיד כן. תהילה להגיד כן. יואו, איזה מתוקה. עוד נשמע לירדה יום בחוצות, יום בחוצות ירושלים. שבר אותה בלילי נברס נברר שבר אותה בליבי נברס לב בוער אש שבר אותה בליבי איי יבר אותה בליבי איי יבר אותה בליבי נברס לב בוער אש אני רוצה לפניך, רבונו של עולם, שתרחם על כל איש ואישה, קטן או גדול, יחיד או ערבים מעמך ישראל, אשר הם שרויים בצער. אנא, אדוני, תצילם מצרתם, ברכן ברכותיך, אחזירם בתשובה שלמה, ותגלנו גאולה שלמה, למען שמרה כמו שכתוב. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום מאור. יהיה אדוני אחד. אמן. אני באורות, אני בהתרגשות, אני נפעמת, אני מקסמת, אני ממש... אתם לא מבינים, אני כאילו מצאתי את השמחה שלי, עזרתם לי, חיכו אותי כמו שלא חיכו אותי כל החיים, כאילו בארבעה ימים עזרתם לי את האהבה והשמחה שלי, אני כך מודה לכם, אני לא יודעת אפילו איך נעשו את זה. אתם פשוט הכל ברוחב לב ובשפע, והכל בנעימות, והחיוך שלכם מהתעופה, כל הזמן לא ירד, וכל הזמן אתם מקשיבים לשפחה. ומחזקים אותנו, ואוהבים אותנו, וממש כמו איזה משפחה כזאת. הבא שיש לו אמר דבר חדש, אנחנו, זה היה דורות קודמים, הסיר מרע.
אנחנו, העיקר העבודה שלנו זה להתרכז בטוב. איך סור מרע? אל תקרא איזה סור מרע ועשה טוב, זאת אומרת, קודם תסור מרע ואחרי זה תעשה טוב. אלא איך תסור מרע? על ידי עשה טוב. פגשתי פה שמחה שאני ניסיתי כל דבר שיכול לתת לי לשמוח, אני ניסיתי אותו. ניסיתי וניסיתי וסכלסתי דברים בשביל להגיע לשמחה, הנקודה האמיתית הזאת של השמחה, שפגשתי אותה פה. פגשתי אותה עוד לפני שהגעתי, כשרק בכלל החשיבה הזאת להגיע לאומן, התחלתי להרגיש שמחה. ופה פגשתי שמחה בשבת הזאת, שפנימית, אמיתית, ששום דבר לא יוכל בעולם לתת לי את השמחה הזאת. והיצר כל הזמן אמר לי, חכה, אתה הולך להגיע לארץ הכל יורד, מה אתה מתלהב? כאילו, אמרתי לו, אני מתלהב, אני מספיק לי לדעת שיש דבר כזה בעולם, רק לי כמה שעות, זה כבר מספיק לי, בזה עשיתי את התפקיד, בזה, זה גילה לי כבר משהו שלא ידעתי אותו בחיים. אני חשבתי, ככל שאני אקח דברים ויעוף ויעוף יותר לגובה, יהיה לזה יותר, כאילו, זה האמיתי. אבל אחרי שאתה עף לגובה, אתה יורד כזה נמוך, שאתה רק רוצה למות. פה אין לרדת, זה כאילו, זה עלייה בלי ירידה, זה עלייה, ואני ככה מרגיש שזה אמיתי. ושבתכם השלום ואחרי השלום ואחרי היום מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אם עליך קביצה ולך לשמוך בכל דרכיך אדוני ישמור את זכה לבואיך מעטה ועד עולם אתם לא יודעים, כל כך נהניתי, כל כך התחברתי לי, יש ככה, יש לך את אישה, דברים כאלה. פשוט ישב קלטה אותי, ודיברה על הנשמה שלי, וגיצפה את הנשמה שלי. אמרה לי, הכל בסדר. רוחני. מלמד, מעשיר, צוות, רוני ורעייתו והרב עופר, פשוט חלום, מומלץ. החוויה הכי מדהימה שהייתה לי אי פעם בחיים, החוויה הרוחנית הכי ממלאת. היה מדהים, מדהים, מדהים. היה שאי אפשר לתאר, ואני בטוחה שאני ארגיש את מה שהיה שמרון בעוד יומיים, שאני כבר נחת כאן.